בואו לתרגן איתי לכיפור. תקשיבו, וואי, יש לי מה להגיד לכם. היום התאמנתי עם חברה, ולפני שהתאמנתי איתה, כאילו על איזה רכיבה וזה, לפני שהתאמנתי איתה, הייתי באמת מתה מפחד, ואני אסביר לכם עכשיו למה. שנה קודמת בעצם, אני לפני חודשיים רציתי לרכוב עם חברה, ככה סתם להתאמן וזה וזה, כי כאילו עוד חודשיים בכיפור, סתם רצינו להתאמן כזה, זה היה הכי ספונטני בעולם. ופשוט אני באה לעלות על אופניים שלי ואני קולטת שאני לא יודעת לרכוב. שכחתי איך רוכבים על אופניים, ובאמת שבאותו רגע אני ישר נרשמתי לחוג רכיבה על אופניים. לקח לי שבועיים ללמוד את זה, שזה היה לי נראה לי פשוט איזה 3-4 חוגים. באמת שהתאמנתי לרכוב על אופניים, כי פשוט ברח לי, אני לא ידעתי, אוקיי, איך רוכבים על אופניים, זה היה משהו הזוי. אז השנה מאוד מאוד פחדתי שזה גם יקרה לי, ואז אני כאילו, ובגלל שדחיתי את זה ליום האחרון, אז כאילו לא יהיה לי זמן להתאמן ולא יהיה זמן כאילו לקבוע עם מישהו שיעזור לי. אבל אני יודעת לרחוב ולא שכחתי ולא כלום, אז אני בסבבה. זה היה הפחד שלי ביום כיפור. בכללי אני מאוד אוהבת את יום כיפור, פשוט זה יום שפחדתי ממנו שנה קודמת, כי פשוט בהתחלה לא ידעתי לרכוב. חודשיים לפני כיפור לא ידעתי איך לרכוב. יש פה שירים מסכים. פשוט באמת זה היה משהו קרפ רצח. אני אומרת לחברה שלי, וואי, יכול להיות שאני לא ארחב איתכם כי אני לא יודעת ואני לא זה, ואולי אני אשכח, אז כאילו אני אולי לא ארחב איתכם בנות. אז כאילו אני ממש פחדתי, אבל זהו, הכל טוב. אני יודעת לרחוב. הכל טוב. יש לי אופניים כאלה גדולות, ג'יין כאילו כזה, ענק. וזה מה שאני אוהבת. ואז אני פשוט מקטינה קצת הכיסא, כאילו שיהיה יותר נמוך. ואני רכבתי עם חברה איזה 1.25 שעה, והיה לי ממש כיף. עוד אכלתי את הארוחה המפסקת, פשוט אני אחרי זה נפגשתי עם חברה, אז כאילו שיהיה לי גם מוגנת וכאן. אני לא יודעת אם יהיה לי זמן אחרי זה, כי אנחנו קבענו ב7:15, עכשיו 4, ואני גם נפגשתי עם חברה אחרי הארוחה המפסקת, ועכשיו אנחנו מכינים את האוכל לארוחה המפסקת. אין לי ממש זמן, ואני עוד לא אפילו סיימתי להתארגן. שמתי כבר בגדים והכל. בקיצור, זה הסיפור שלי ליום כיפור, מקווה שלכם היה עבר טוב. בואו לחלק 2, כי באמת לא נשאר לי זמן, וגמר חתימה טובה.